היום אני, היום יום ראשון, 7:00 בערב. אני ובתל יושבים פה, בדשא, בגן שעשועים, בטבע. אחרי שניקנו את הבית. אחרי שסידרנו, נכון? ואנחנו יושבים פה ושומעים. קינחנו את הילדים. ואנחנו שומעים את ציוץ הציפורים. עם הגרעינים, עם הבוטנים, איפה הבוטנים? עם הבוטנים, ואנחנו בשקט ובשנטיות. אני שואל אתכם שאלה, מתי בפעם האחרונה לקחתם את הבת זוג שלכם? שמתם אותה על הברכיים שלכם, נשקתם אותה, ועשיתם את הדבר הכי פשוט הזה. מתי? בחיים לא. נסעתם במטוסים ונסעתם בחלליות ונסעתם לתאילנד, לצרפת, לאירופה ועשיתם סיבוב של כל העולם ואפילו לא ישבתם דקה עם הבת זוג שלכם בשקט, בפסטורליות, בשנטיות. וחיבקתם את הבת זוג שלכם ואמרתם לה, אני אוהב אותך. אז אני שואל את השאלה. בסופו של דבר, בן אדם הולך למטר וחצי. עומק באדמה או אגרטל, היום שורפים ונותנים אגרטל של אבקה. אז אני שואל אתכם שאלה. מי פה? אפרייר. זה שרץ ורץ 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 ונוסע ונוסע ונוסע, והוא לא משיג שום דבר. או זה שפשוט נהנה מהרגע, נהנה מהרגעים הקטנים והפשוטים והצנועים, ואומר תודה לאלוהים, כי אלוהים אוהב אנשים צנועים וענבים. אז תודה רבה. יום טוב, חומר למחשבה. לילה טוב, עוד מעט לילה. עוד מעט לילה. יש לך משהו להגיד? תקשיבו לציפורים. תקשיבו לציפורים. תראו את הטבע. מתי בפעם האחרונה עשיתם דבר כזה? יש לך טלפון, תסיים כבר. בחיים לא.